עשית... שלום לכולם, אנחנו בקוקטייל חגיגי, מאחורינו נמצא הבמה יוסף סידר ושלמה ברבא ועוד רבים רבים מפיקים, אורחים שהגיעו, המארחים של המקום הנהדר הזה ומפיק העל עידו עזרא, היי עידו. תקשיבי, נשמע טוב מעולה ממש, מה קורה? מה נשמע? כל הכבוד חברים, אתם עושים עבודת קודש, באמת אני רואה את זה בכל מקום, כל אירוע שאנחנו מגיעים, יש את המיקרופון הזה ואת נמצאת שם, כל הכבוד, ממש ברכות. אז בוא נעשה, you watching, what's new LA? One, what's two, new three. LA, אוקיי, okay, מוכנה? 1, 2, 3, you watching, what's new LA? אוקיי, okay, יפה, אז איך, מה אז, קורה? כן, אז מה שרציתי להגיד לך, אתה עושה כיף חיים, יש לך אח במיאמי? נכון. אני עושה תחקירים. כן. איך את יודעת? שמעתי שגם הוא בעניינים. כן, חזק. והוא בזוגיות, ושמש, ים, טרקטורונו. נכון, נכון. מה צריך יותר מזה בחיים? האמת, כלום. פשוט קצת מאיר פיינשטיין לצדך, והכל בסדר. מאיר, אני מכניס אותך לאייטם. בוא. אני מכניס לאייטם. בוא תכניס לאייטם. תמיד רציתי שלישייה עם מאיר. תגיד לי, אבל לאיזה עומק אתה מכניס את האייטם הזה? איפה? עמוק מאוד לתוך? זה הולך להיות חצות ומעלה השידור. אז אנחנו יכולים לדבר על מה שאנחנו רוצים כרגע. כן. שתי שאלות חשובות, חבר'ה, להיות רציניים, לאסוף את עצמכם. על מי אתם, עזבו עכשיו את הסרטים הזרים באוסקר, על מי אתם מאמרים בסרטים הרגילים? את האמת? כן. אז ככה, בגלל שאני, ועכשיו נהיה רגע שנייה רציניים, בגלל שאני כאילו חבר סאג, Screen Actors Guild, וגם יצא והייתי השנה בנומינשן קומדי, אז שלחו לי את כל הסרטים הביתה, וישבתי וראיתי The Artist, חזק, נכון? אתה רומנטי כמוני, אתה רומנטי כמוני. צריך לעשות שם משהו, כאילו, אני חשבתי שאני אלך ויהיה לי קצת מעייף, וסרט שחור לבן וסיילנט מובי. חברים, ללכת ולראות, מדהים. חוץ מזה הייתי גם ב-Q&A עם הבימאי, אז שמעתי קצת, אתה יודע, שיחות... הוא היה ב-Q&A והוא לא קרא לנו, בסדר. והיה, אני התקשרתי ואת לא הזמינה. והיה באמת מדהים, וגם עם ג'ורג' קלוני היו כמה הקרנות, והסרט עצמו הוא סרט מאוד טוב, הוא עושה שם תפקיד מעולה, ולפי דעתי גם הוא ייקח את פרס השחקן הטוב ביותר, זה מה שאני חושב. כן, האמת שהוא לקח כבר בגלובוס הזהב, נכון? כן. אוקיי, והשאלה השנייה קצת יותר מפנקת, אנחנו מפיקים, אני תסריטאית, אתה מפיק, בוא נשאל אותך, אם אין הגבלה וכל שחקנית בעולם טיפול לרגליך ושחקן, איזה צוות, איזה קאסט אתה רוצה להפיק? שחקנים שאתה מכיר. אתה רואה סרט ואתה אומר, אותו בא לי להפיק, אותו אני אקח לסרט הבא שלי. נגיד שאין לך הגבלה של כסף. זה מסוג השאלות שאני צריך לישון עליהן, כי יש הרבה כאלה, אבל אדוארד נורטון כשחקן, עזבי כמפיק עכשיו, אני יש לי כובע של מפיק, כובע של שחקן, כובע של עיתונאי, עושה כמה דברים. אדוארד נורטון זה בן אדם שאני מעריך בטירוף, כשחקן, הוא די נעלם בשנים האחרונות, אנחנו עוד יודעת על מי מדבר, כן? הוא מדהים. והוא איש שהייתי רוצה איכשהו להיות לצידו. מתים עליו, על אדוארד נורטון. כן, ורוברט דאוני ג'וניור גם כן, שעשה את הקאמבק לפני איזה עשור או משהו, הוא אחד השחקנים האהובים עליי. כנראה שאתה ממש סלברטי, כי על הרקע שלך, הסטטיסט, זה יוסף סידר. מי? לא מכיר, אני באתי פה לשחות בבריכה, חבר'ה, ואגב, אתם מפריעים לי, אז אם אפשר לעצור פה את העניין הזה פה. דבר לי קצת על חי בלאלאלן. מה שהיה... קופרמן לפחות, קופרמן. כן, היה מדהים, היה אינטנסיבי מאוד. זה היה חודש וחצי של צילום, אבל היה לנו פרי, והיה הרבה גם אחרי זה, וההפקה הייתה מאוד מגוונת, מעניינת. ושוב אני אומר אינטנסיבית, כי זה כל יום לצלם מהבוקר עד הערב, להוציא חומרים ל-55 פרקים. תקציב היה סבבה לחלוטין, זאת אומרת לא היה שם בעיה עם זה. והיו הרבה מאוד סיטואציות שלא ידענו לאן אנחנו הולכים, כביכול כן, אבל דברים קרו כזה ריאליטי. היה הרבה לחץ גם, היה הרבה רגעים מאוד יפים, מצחיקים לא מעט, ואתם ראיתם את זה בעריכה המושלמת שעשו, ואני שמחתי מאוד להיות חלק מזה ולהיות... מי שהפיק את העונה הראשונה. ואני רוצה לתת לך מחמאה, ובאמת מכל הלב ומאוד רציני, כי אפילו היוצרים של הסדרה הזאת אמרו, טוב, לא רוצה אפילו להגיד את המילה, תהיה ריאליטי, סגרו אנשים, טראשי, לא טראשי, לא רוצה, אבל בסוף אני, בתור אחת שריאליטי, זה לא ברזומה שלי, כי אני, אנשים כמונו שעובדים קשה וכותבים סרטים וזה, אז הריאליטי גונב קצת. אז אנשים כמוני הם נגד תוכניות ריאליטי, ואני מורידה את הכובע. זה הייתה סדרה יפיפיה, מקצועית, ואם אתה חלק מזה, שפו. תודה, תודה, באמת, היה תענוג, היה כיף.
כיף היה גם לראות את זה אחר כך ולראות מה בחדר הרחה עשו מזה. ראיתי פרק, ואני מנהל שהזמן שלו חשוב לו. אני מחבט, אני לא רואה בכלל טלוויזיה, ואת זה ראיתי פרק, זה היה שווה כל רגע. כן. תודה. בהחלט. בבקשה, חברים. כן, היה תענוג גדול, באמת היה תענוג גדול. טוב, וידון, אתה מפיק לי סרט. נו, הנה, גיא פינס פה, סידר מאחוריי. האמת, זה קורה ממש כרגע. הסרט מופק תוך כדי שאנחנו מדברים. את לא מבינה עכשיו, זה הסצנה הפותחת של הסרט. אז כאילו, עכשיו יש את הסצנה הדרמטית והכואבת שאני פשוט עוזב אותך באמצע ועולה. לא, רגע. רק שתדע שאני, יש לי קטע כזה שאני רציתי לעשות עם יוסף סידר. אבל הוא לא רצה להתראיין. אני איתך, דברי איתי. אז יוני, תביא לי את הפסלון. אני הלכתי. יוני, אתם לא רואים את יוני, ויוני הוא אחד המלכים הגדולים פה. הוא מלך, תכף אנחנו נראה לו. הוא מאחורי המצלמה, אבל הוא הכי חשוב. אני שלחתי איזה ניקיטה אחת לתוך הבניין של ה-Chinese Man Theater, והיא גנבה את האוסקר. אוי, איזה מיני אוסקר חמוד. Best person. היי. זה האוסקר שאני רוצה לקבל. Best person. That's it. וישבתי שעות, כי יש טייטלים מכל מיני צורות. ישבתי שעות לבחור את זה, וסידר אמר, לא, אני התרענתי מספיק היום. שמי, אבל צחוק, יכול להיות שיש פה היסטוריה שנרקמת ממש ברגעים אלו, והאוסקר הראשון יגיע לישראל עוד 3-4 ימים. אמן, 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 אני כל כך אהיה שמחה בשבילו. אם לא, פותחים מלחמה עם איראן יום אחרי, זה ברור, כן? זאת אומרת, זה די סגור העניין הזה. אני מקווה שזה לא יקרה anyway, פליז. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, זה ש... תן לי גם להחזיק קצת. בבקשה. אני לא יכולה לחכות כבר לפעם הבאה שאני ואתה נצעד ביחד על משהו שעשינו, ומאוד חשוב לי להגיד משהו. יוסף סידר בעיניי, הוא כבר ניצח למה. תחשוב שלי יש במגירה 5 פיצ'רים כתובים עד המילה האחרונה. הוא פשוט הוציא לו לעצמו מהסיסטם את הסרטים שלו, הוא הפיק אותם, והם כבר שם. זה לא משנה מי יזכה, מי יגיד שזה יפה, מי יגיד שזה לא יפה. אוקיי? הוא פשוט הוציא את זה מהסיסטם, ואני כיוצרת יודעת שיש לי 5 פיצ'רים במגירה, וזה כמו 5 ילדים שנעלו אותם בבית. אתה בטח יודע על מה אני מתכוונת. אני מבין לגמרי מאיפה את באה. תחתית המגירה ולך, תני להם לרוץ ולברוח. הכל אנחנו הולכים לעשות independent. ולא בשביל זה, חבר'ה, לא בשביל זה, רק להוציא את זה מהסיסטם ולתת לכם דרמה איכותית. אז הכל התחיל פה. תזכרו, הכל התחיל בשיחה הזו, וזה הולך רחוק, מאוד רחוק, על ה-4 or 5 כזה בפקקים, ואז לרדת באיזה אולפן, ושם זה קורה. תודה רבה, עידו עזרא, שתגיע לגדולות. נהניתי, חבר'ה, נהניתי. עוד אותו זה בפייסבוק, כולם הולכים להגיב. כולם הולכים לראות את זה, חבר'ה, בפייסבוק. תעשו לייק. תעשו לייק. תעשו לייק. ביי, להתראות. משיקות, ביי.